בתשע"ג, בטולוז, היה <coughs> מעשה טבח שם, מחבלים רשעים, ואחרי שהם קמו מהשבעה, רצחו שם את הרב יונתן סנדלר ושתי בנים שלו, ואחרי שהם קמו מהשבעה, אז באו המשפחה למרן הרב עובדיה, שככה יחזק אותם, ידבר איתם קצת, והרב דיבר איתם, חיזק אותם. ניחם אותם, ואז הוא שאל אותם, אמר להם, כתוב בחיי, בפרשת חיי שרה, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. כתוב קו קטנה. אז אומר בעל הטורים, למה כתוב קו קטנה? שכן, אברהם אבינו בחר מעט, בחר קצת. אז הוא שאל אותם, איך מה אברהם אבינו? על שרה, שרה אימנו, נביאה, שוחה ברוח הקודש, אשתו, בוכה קצת, למה בוכה קצת? לבכה עליה הרבה, למה לבכות קצת? למה הוא לא בכה עליה כמו שצריך? למה רק בכה מעט? אז הוא אומר שאברהם אבינו ראה ברוח הקודש את הגן העדן שמחכה לשרה אמנו כשהוא עולה לשמיים. הוא ראה מה מחכה לה, מה מצפה לה. הגמרא אומרת במועד קטן שהקדוש ברוך הוא שמח, רוכב ערבות שש ושמח בבוא אליו נפש נקי וצדיק. כשבאים צדיקים, הקדוש ברוך הוא שמח, מגיעים נשמות כאלה. אז הנשמה עצמה היא שמחה, היא מגיעה סוף סוף למעלה. ל... מקום כזה גבוה, היא לא בצער, היא שמחה אז אברהם אבינו ראה, בסדר, אז הוא שמח אבל מצד שני, מה? עכשיו תתחיל לשמוח אז הוא בכה מעט, למה? כדי... מפני הרועים שהרועים האלה שלא יגידו, מה, אשתו נפטרה והוא אפילו לא בוכה? אז לכן הוא בכה מעט אז הוא אמר להם הרב יהודי שנפטר, נהרג על קידוש השם בגלל שהוא יהודי המעלה שלו בשמיים היא גבוהה מאוד נכון, הצער הגדול זה למשפחה, המשפחה שנשארת, איבדה את אחד היקירים שלה, אז הצער גדול למשפחה. אבל הנפטר עצמו, השכר שכר עצום. זאת אומרת, זה מה שכתוב, הם אומרים, המקום מנחם אתכם. מה זה המקום מנחם אתכם? זאת אומרת, יש כאלה מסבירים, זאת אומרת, אדם יודע, המקום שהנפטר נמצא, אז זה כבר מנחם. אומר, עצם זה שאתה יודע שהנפטר נמצא במקום כזה גבוה כמו הרוגי מלכות, עצם זה אומר המקום מנחם אתכם. היה סטייפלר, פעם שרצחו איזה אה, מודיעה אחת, אז הוא שלח אה, מכתב ניחומים ואז הוא אמר, כתב להם, אמר להם תראו, בגללה, היא, אתם לא צריכים להצטער עליה היא, השכר שלה עצום, היא מקבלת את החלק שלה בגן עדן עין לא ראתה אלוהיך זה, זה יעשה לה מחכה לו הוא אמר, כתב להם יותר מזה הוא אמר להם, השכר שלה אומר גדול, הרבה יותר מצדיק, עובד השם כל ימיו, והתורה ומצוות. זאת אומרת, עכשיו יש לך אחד צדיק, כל החיים שלו עבד, והתייגע, תורה, המצוות, קיים, גם מוקדם, התענה, הכל. אומר, השכר שלה יותר גבוה. הגמרא אומרת בפסחים נ', הרוגי לוד, אין יכולים לעמוד במחיצתן מגודל השכר והמעלה שלהם. אז הוא אומר, אם היית שואל אותה עכשיו, רוצה לחזור לפה? שוב אופן הפנו, מה פתאום? לא מוכנה. הם דרכה גבוהה מאוד. הקצר אולי נשארים. סיפר הרב עמרמי, מביא את זה טוב, טוב לחסות בשם, שבישיבת מיר, ישיבת מיר הרי היא גלתה לשנגחאי במלחמה. היו שם מאות בחורים. ובחורים שם ישבו, למדו. יום אחד נכנס איזה סיני אחד, ואומר להם... ניגש לראש ישיבה, הוא אמר, תשמע, בישיבה למטה החביאו לכם כלי נשק שם. רוצים להפליל אותם. יש אחד מהרשע, מהממשל שם, הוא רצה להפיל את ה... רצה להרוג את כל הבחורי הישיבה שם, אז הוא אמר להם, שמו לשם נשק בלי שהם ידעו, אמר להם, הסיני הזה, מהר, תצלקו את הנשק מכאן, כי אם יבואו ימצאו שיש לכם נשק, יהרגו את כולכם. למה אתם רוצים להרוג את האזרחים הסינים? מה אתם עושים עם נשק? בחרו ישיבה עם נשק? מה זה קשור אחד לשני? הם ירדו באמת לישיבה למטה, הם רואים נשק. רואים רובים, רואים כל מיני נשק. מהר לקחו את כל הנשק, העיפו את הכל. למחרת מגיעה המשטרה, המשטרה הסינית. מגיעה, מה אתם רוצים? אנחנו רוצים לעשות... לבדוק, חיפוש. טוב. מתחילים לחפש, יורדים למטה, מחפשים, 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 איך יכול להיות? הם החביאו את זה. משהו פה לא מסתדר להם. מה עשו? הפעילו את המודיעין שלהם. המודיעין שלהם, התחילו לבדוק, שאלו, פה, מה גילו? גילו שאיזה הסיני הזה, אחד הסינים שם, הוא גילה להם שיש נשק, וכך הישיבה ניצלה. הם תפסו את הסיני הזה, משפט מהיר, יום שלישי, תולים אותו, עושים אותו להורג. למה? הוא הלך נגד הממשל. לא משנה מה הם ראו. הם רצו להשתיל, להשתיל עליהם, להפיל עליהם עכשיו איזה... לתפור להם תיק, להרוג את כולם, זה כאילו בסדר. אבל אתה הלכת נגד הממשל. נגד הממשל, הוציאים אותו להורג. הוא אומר, בחורים הלכו לשם, ראו באמת יום שלישי, הוציאו אותו, הרגו אותו. הוא אומר, היה להם לא, קשה. אמרו, איך זה יכול להיות? מה, גוי ככה עזר, הציל מאות בחורים. מאות בחורים עכשיו ניצ... ניצלו בזכותו. איך הקדוש ברוך הוא עושה כרה? איך הרג אותו? אז זה ככה הציק להם, השאלה הציקה להם. אז הם אמרו, נשאל את, את המשגיח, הרב יחזקאל אברמסקי. הם עלו למשגיח, אמרו, חייבים לשאול, את, אתה יודע, זה לא, אתה לא, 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 רגוע, לא רגועים, איך יכול להיות דבר כזה? אדם עשה, הציל. אז הם רצו לדפוק בדלת, הם שומעים את הרב בוכה. בוכה, הרב בוכה, בוכה. אז הם שמים את האוזן בדלת, הוא אומר, ריבונו של עולם, איך יכול להיות? סיני גוי זכה למות על קידוש השם ואני לא זכיתי. איך יכול להיות דבר כזה? סיני גוי זכה למות על קידוש השם, הורגים אותו עכשיו על קידוש השם, ואני לא זכיתי. זכה כזה סחר עצום, תפסו את, הרגליים, תפסו את הרגליים שלהם, ירדו למטה, אמרו, קיבלנו תשובה. לא צריכים לקנות את התשובה. מה, מה, זה, מה זה, איך הוא מת? הוא מת, זכה למות על קידוש השם. הבית יוסף, אמר לבית יוסף, היה כל החיים שלו משתוקק למות על קידוש השם. כל החיים הוא רצה למות על קידוש השם. מגיד אמר לו, לא, זה אתה לא תזכה. אבל אתה רואה שהמעלה, מעלה עצומה, למות על קידוש השם. אז כתוב שם בפרשה, הביא המדרש גם, כתוב ששרה אמנו נפטרה הרי בגיל 127, וכל מי שהיה, אומר המדרש, בהלוויה שלה, החזיק מעמד חי עד ההלוויה של אברהם אבינו. הוא חי עד גיל מעד 38 שנה אחרי. כל מי שהיה בהלוויה. אז הוא אומר, תראה, בכלי חור עכשיו, בן אדם שבא להלוויה, הוא לא יודע, עשה מעשה קטן. בסך הכל בא, ליווה את שרי ממנו. אבל הוא זכה מעשה קטן, הזה, הקדוש ברוך הוא החשיב אותו למעשה גדול. כמו שהגמרא בכתובות, דף ק"ג, עמוד ב', מספרת שם על רבי. שרבי יהודה הנשיא נפטר, אומרת הגמרא, כל מי שהשתתף בהלוויה של רבי, מזומן לעולם, לחיה העולם הבא. אומרת האוצרות, מה זה מזומן? כל ישראל שלהם חלק לעולם הבא. אומרת האוצרות, לא. בלי דין, בלי איסורים. מה הוא עשה? בא להלוויה של רבי. כלומר, כולה בא להלוויה. זכה לעולם הבא בלי דין, בלי איסורים. אתה רואה לפעמים אדם עושה מעשה, שהמעשה הוא לא כזה גדול, בסדר, היה בהלוויה. עם הכובס, בדיוק, סליחה. הכובס הזה שהוא לא היה. אחרי הוא הצטער, ואחרי זה הוא קפץ מהגג, אמר גם הכובס הזה, יש לו, כן, זה לך לעולם הבא, גם הכובס הזה. הרבה מאוד, אתה ערני. זאת אומרת שאתה ערני בבוקר. אז הוא אומר, אתה רואה שמעשה שאדם עושה, מעשה לכאורה, מעשה קטן, השכר עצום. אז הוא אומר, הרב זילברג שאתה מספר, הוא עמד בנעילה, ביום כיפור האחרון. הוא סיפר שיש יהודי אחד, שיש לו בן שמעוכבת שידוך. הרבה זמן כבר מחפשים, מחכים שידוך, לא יוצא, לא מסתדר. אז הוא הלך לאחד הרבנים המגדולי הדור, אמר לו הרב, מה צריך לעשות? עשינו כבר, היינו בעמוקה, עשינו סגולה כזאת וסגולה כזאת. מה שאתה לא רוצה עשינו, חי רוטל, מה שאתה רוצה עשינו. ואין, אה, לא מתקדם כלום. אמר לו, תגידי, באר שעה אתה מתפלל בבוקר? אמר לו, אני מתפלל בשבע. בעניין של שבע בבוקר, אני מתפלל. אמר לו, תשמע, אתה יכול להגיע לתפילה כל יום בחמישה לשבע? אמר לו, כן, מה הבעיה? חמש דקות לפני, זה לא איזה פרויקט. אמר לו, כן, מה הבעיה? אמר, לו, בעזרת השם, תקום חמישה לשבע, ובזכות זה הבת שלך תתחתן. אז הוא לא היה רגוע. עשינו, הפכנו עולמות. מה זה, איזה גולה לא עשינו? עכשיו, זה מה שיעזור? אז הוא בא לרב זילברשטיין. אמר לרב זילברשטיין, הרב, מה הרב אומר? ככה אמר לי הרב, מה עכשיו, זה מה שיעזור? אמר לו, תעשה. מה אתה שואל? הוא אומר, אחרי שבועיים הבת שלו הת... בצעה זיווג והתערסק. אומר הרב זילברשטיין, הוא אומר, זילברשטיין, אומר למה? אבל אנשים חושבים, צרווין, אנחנו נמצאים בדור, דור לא פשוט. הוא אומר, כל דבר אפילו קטן שיהודי עושה, חמש דקות לפני התפילה. מה אתה עושה איזה משהו? משהו קטן נראה לך. אומרת, נראה לך קטן, אבל בשמיים אין שום דבר קטן. בדור הזה כל דבר שיהודי עושה זה דבר עצום. אומר אנשים מעץ מה עושה. אומר, אמרתי, שמע, או שאתה עושה את הכל, או שאתה לומד, בא כל השיעור הוא אל תבוא בכלל. מה זה שווה, אתה בא עכשיו עשר דקות? אומר, זה לא נכון, אפילו חמש דקות הרווחת זה גם ברכה. אומר, אישה לא הולכת בצניעות. יום אחד תלכי בצניעות. תתחיל לכל... יום אחד. תתחיל משהו, תתחיל קצת. כל דבר שאתה מתגבר על העץ הרע שלך, זה יש בזה, יש בזה ברכה, במיוחד בדור שלנו. היה יהודי אחד, עכשיו יש הרבה, אם אדם רק שומע, אני לא אצליח הרבה לשמוע. אבל כל פעם שאני שומע, אני נוסע באיזה מקום אתה מדאיג, אתה שומע סיפורים מה... יש, לא יודע אם לא אלפי סיפורים. מה, מה, מה זה ספרים שלמים? זה משהו לא אמיתי. אתה שומע ים סיפורים שאנשים קרא להם. כן, אני אומר לך, אתה פותח דקה, אתה שומע, אתה שומע, הוא מתקשר איזה מישהו. היה איזה, היה חסיד אחד, האדמו"ר שלו אמר להם, מתקשר לחזק כל מיני אנשים שאתה יודע, שמפונים, נמצאים בבתי מלון, מכל מיני מקומות, חזק אותם, אנשים קצת רחוקים, לחזק אותם. אז הוא התקשר לאיזה מישהו. היה התחיל לדבר איתו, שלום, אתה זה מהעוטף? אמר לו, כן. אמר לו, אתה רוצה קצת לדבר איתך, קצת לחזק אותך? אמר, בוא אני לך, אותך. אמר לו, כן, אמר, בוא נספר לך, בוא אני נחזק אותך. הוא אמר לו שאשתו, מה הם רחוקים לגמרי? כלום, לא ואשתו, לפני סוכות האחרון, היא אומרת לו, תקשיב, תעשה לה סוכה. אמרתי תגיד, מה, תשתגעת? מה לנו בין סוכה בכלל? אנחנו כאילו לא, בכלל לא קשורים. היא אמרה, אתה צודק, אבל אתה יודע שאין לנו שום סמם מנדטי, אנחנו כלום. הילדים, מה יגדלו? לא יודעים שום דבר. לפחות סוכות, יזכרו שהיה סוכה בבית. לא חשוב אם זה מתחת לזה, איפה נמצאת, אבל שיהיה סוכה. הוא אמר לה, תעשי טובה. עזבו אותו למה זה. מה לי ולדברים האלה? איך מורים סוכה בכלל? אמר לו, התעקשה, לא, תעשה סוכה. אני רוצה שיהיה סממן יהודי, תעשה סוכה. טוב, עשה סוכה, איפה עשה סוכה? הוא עושה מאחורה. יש להם את החלק האחורי של הבית, איפה שהמרפסת, הוא עשה שם סוכה. הוא אומר, רואים את זה במצלמות. אה? לא, תראה מה היה. אומר, המחבלים האלה הרשעים, אומר, כל האלה, הבתים שם, בחלק האחורי יש להם ויטרינות. בחלק שעושה מרפסת יש ויטרינה. אז מה הם עשו, הרשעים האלה? הם עברו, קודם כל, ירו על הוויטרינות, במקום להיכנס מהדל, לצבור בריח וכל זה, ירו בוויטרינות, ואחרי זה נכנסו לבית. הוא אומר, רואים אותם, עכשיו, הסוכה שלו הייתה בדיוק בחלק האחורי. אז יש את הוויטרינה, ואחרי הוויטרינה יש את הסוכה. אז הם עוברים ליד הבית שלו, מסתכלים, רואים את הסוכה שם, המשיכו והלכו הלאה. לא נכנסו לבית שלו. הוא אומר, אתה רוצה לחזק אותי? בוא אני אחזק אותך, אמר לו. אמרו, תסתכל סוכה, עשיתי פעם ראש חלון, יורה בחלון, אחרי זה נכנסים. פה... אה? כן, לא, לא, לא ידעו מה זה שם כנראה. והזכות של הסוכה, הסוכה, הנה, אתה אומר, תראה את מה זה. מצווה, לכאורה מצווה קטנה, מה עשה? אומר אחד סיפר, השבוע שמעתי אותו, הייתי בדיוק בדרך, הוא סיפר שהוא בא, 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 בא לנחם איזה אחד שנהרג שם, מסכן, והוא מכיר את, מכיר את אחותו. אז הוא בא לנחם, הוא אומר, ישב שם, הוא אומר, הגיע איזה בן אדם, נראה כזה כמו ברסטב, כיפה לבנה גדולה, ציציות בחוץ, אבל היה נראה מוזר כזה, קעקועים וזה. אז הוא בא לו, מה זה ה... הוא אמר לו, לא, זה עכשיו, הוא חדש, טרי. הוא רק חזר עכשיו בתשובה לפני איזה שבוע, שבועיים. אז הוא אמר, אתה חייב לשמוע את הסיפור שלו. אז הוא אומר לו שהוא הלך למסיבה, יום שישי, אמא שלו אומרת לו, תשמע, אומר גם רחוקים לגמרי. אמא שלו אומרת לו, תשמע, שים צדקה לפני שאתה הולך. תגיד צדקה, תציל ממוות. הוא אמר לה, מה את רוצה עכשיו, תגידי? מה קשור? הוא אמרה לה, מה אכפת לך, שים צדקה, תגיד צדקה, תציל ממוות. אמר תקשיב, אנחנו לא קשורים בכלל. אף פעם היא לא שואלת אותי ולא אומרת לי ולא שום דבר. אמרה, צדקה, תציל בכיס, היה לי שקל. אחרונים. זה מה שהיה לו בכיס עשרים שקל אומר, שמתי את זה, הלכתי, הלכתי למסיבה. אומר, הם הגיעו לשם. אומר, כשהתחילו היריות, הם פעם התחילו לברוח. היה שם הייתה שם איזה מיגונית. אומר, רצו לשם, זה היה עוד הבחור שהיה איתו, זה שנהרג. אומר, הגיעו למיגונית, היו שלושה, שלושה, אנשים, שלושה שוטרים שם, עומדים בחוץ, אמרו להם, בואו תיכנסו, ואנחנו נכפה עליכם. אז החבר שלו נכנס מהר, הוא אומר, אני לא יודע איך להסביר את זה. אבל הרגשתי דחף לברוח, לא להיכנס למיגונית. לא יודע למה. הוא אמר, תפסתי את הרגליים שלי לתוך השדה והתחלתי לרוץ כמו מטורף. רץ לתוך השדה, רץ, רץ, רץ רץ לתוך השדה. זאת הרשעים האלה באו לשם, באו עם uh, עשרות מחבלים, הרגו את השוטרים, זרקו רימונים פנימה לתוך המיגונית, הרגו, ירו בכולם, הרגו את כולם, כל מי שהיה שם הרגו אותו. אמר, אני ניצלתי. אומר, שאת, אומר מאותו יום, מה זה צדקה אציל מיאבד? איך הצדקה הצילה אותי? זאת אומרת, יש עשרות עשרות של סיפורים, אתה רק שומע מאנשים איך הם ניצלו, השגחה פרטית, יש ממש, אתה לא יכול לעשות ספרים מזה. הסיפור שסיפר הרב רב, מאיר אבוחציר, אבל שמעתם אותו. אז הוא אומר, היה בחור אחד שהוא הגיע, ל... הוא גם כן חברים שרצו לנסוע למסיבה, הוא בחור ישיבה, לפני שנתיים הוא נפל מה... יצא מהישיבה שלו, ו... ככה התקלקל, ירד, כבר שבת הוא בקושי, כבר לא שומר כל כך ו... אז הוא בא להורים שלו, אמר להם, תשמע, בחול המועד, אמר להם, תשמעו, אני נוסע לסוף, בסוף שבוע, אני נוסע לדרום. אז אמרו לו, תשמע, מה לדרום? או שענא רבה, שמחת תורה, בסדר, נגיד, שבת אתה עוד ככה מקרטע. אבל מה, חגים, לא תהיה בחגים בבית, עם המשפחה. אומר, והמזל שלו, שההורים שלו, כמה שהוא ירד, עדיין הם בקשר טוב איתו. לא משגעים אותו, לא לוחצים אותו, לא מחבקים אותו, מנסים לעזור לו. אבא שלו אמר, לא תשמע, מה הבעיה? אתה רוצה לנסוע לדרום? אחרי שמחת תורה, סע, שלושה ארבעה ימים, לך עם חברים שלך. אז הוא התחיל להתחבט, אומר מצד אחד, הוא רוצה לשמח את ההורים שלו, לא רוצה לפגוע בהם, כיבוד אב האם. החברים לא, חצ, לא חצים והכול. אמר, טוב, אמר, אני שומע להורים. אמר לחברים שלו, אני לא בא איתכם. הוא אומר, מוצא שבת, הוא מקבל... ככה טלפונים, חברים שלו חלק מהם נרצחו וחלק נפלו בשבי. הוא אמר אני ניצלתי רק בזכות הכיבוד אב האם שלי. זה אמר, מצווה אחת, המצווה הזאת שהוא עשה, המצווה הזאת, הזאת הצילה אותו. הוא אומר, מה עירה להם? הוא דיבר עם איזה רב קובלסקי, הוא אמר נראה לו את התמונות, כל החברים שלו שהיו שם המסיבה, חלק ממש, חלק נהרגו, חלק לקחו אותם, נעלמו, נעדרים, לא יודעים מה קורה איתם בכלל. מה זה המצווה? המצווה האחת שעשיתי זה המצווה שהגנה עליי. היה הגיע, אני צריך לדעת מה בעצם התפקיד שלנו. אנחנו אלה שכן לומדים, אלה שכן יכולים, עכשיו נמצא במלחמה, אדם צריך לעשות מה שהוא יכול. גם לא יכול להגיד, שמע, אני טוב, פטור. אין פטור, אתה תעשה מה שאתה יכול. אחד יכול לקרוא תהילים, אחד יכול לחזק בלימוד תורה, כל אחד מה שהוא יכול. סיפר איזה ראש כולל אחד שהגיע אליו יום אחד, שבוע שעבר, הגיע אליו אחד שהיה תלמיד שלו, היה לומד אצלו, תן לי בכולל הערב שם, הוא עכשיו מגויס, הוא נמצא בעוטף עזה, קצין, והוא בא, אמר לו, אני תוכל לדבר עם הראש כולל? אמר לו, כן. דיבר איתו בצד, אמרתי, תשמע, אני באתי 24 שעות לחופש, מנוחה 24 שעות, אמרתי, תשמע, אנחנו עושים, נמצאים עכשיו בתוך עזה, עושים כל מיני פעולות סודיות שלא מפורסמים אותם, אבל, תדע לך, יש שם סכנה, סכנה גדולה, הכל ממולכד שם, הכל בלאגן שם, זה לא פשוט. אז הוא אמר לו, אנחנו צריכים לעשות בקרוב איזו פעולה מאוד מאוד לא פשוטה, מורכבת ואמר לו, תראה, אנחנו במלחמה ואתם פה תלמדו תורה, תתפללו עלינו אמר לו, בעזרת השם, שמחה רבה אז הוא אמר לו, תראה, כשלפני שזה יהיה, אני אתן לך צלצול ואני אגיד לך מתי שתלמדו ככה ברצינות אמר לו, בסדר, אין בעיה, אומר, אחרי לא שלושה ימים מתקשר אליו, רק מתי מתקשר אליו? בלילה תשע בלילה הוא מתקשר אליו. ב בלילה איזה אברכים? אברכים שעה שש, שבע, הלכו הביתה כבר. עכשיו הוא אמר לו, הבטיח לו שהם ילמדו, להצלחה. אמר לו הלילה בחצות, אני צריך אתכם. הוא אומר, טוב, חצות צריך אותנו, טוב, מה נעשה? הוא אומר, התקשר לאברכים. התקשר לכל האברכים, הוא אמר, שמה אנחנו חייבים? 11 וחצי להיות בכולל כולם. עכשיו היום נעשה כולל חצות, במקום כולל ביום, נלמד חצות עד הבוקר, בבוקר תלכו לנוח. רגיעו, כל האברכים הגיעו, 11 בלילה, למדו כולם ברצינות, עד הבוקר התפללו בנץ, הלכו הביתה. הוא אומר ככה, לפני שהוא נכנס לנוח, מקבל טלפון שעה 8-9 ככה בבוקר, הקצין הזה מתקשר אליו. הוא אומר לו, שלום רב לאוהבי תורתך, ואין לנו מכשול. הוא אמר, שמחתי, ברוך השם, הלימוד תורה שלנו עזר. הוא אומר, צריך לדעת שהלימוד תורה זה לא... עומדות הירוגל ושארייך ירושלים, אומר מה זה, מה עמד לנו? על תורה שלומדים, צריך לקחת ברצינות. על תורה, אדם יכול לקרוא תהילים, מה שאדם יכול לעשות, כל מצווה שאדם יכול לעשות, זה יכול לעזור. היה בלובלין, היה איזה מתווך אחד, שהמתווך הזה, הוא ככה, לא כל כך היה, אהבו אותו שם, הוא היה קצת בעייתי. בככה, מילים עדינות. אז הוא, כשהוא נפטר, אז טוב, הודיעו מתי ההלוויה. אז החוזה מלובלין אמר להם, אני רוצה, תודיעו לי, כשהלוויה יוצאת, אני רוצה להגיע להלוויה. הם התפלאו, החוזה מלובלין, הוא בדרך כלל לא יוצא. לא יוצא להלוויות, לא יוצא מה, מהבית, פתאום עכשיו הוא יוצא להלוויה של המתווך הזה. טוב, קראו לו, היה בהלוויה, כל ההלוויה היה שם. אז כשהסתיימה הלוויה, הוא יצא בחזרה, יצאו, אז הוא שאלו אותו, רבנו, מה, מה זכה היהודי הזה? הרב, לא יוצא לכל אחד. אמר להם, זה לפני כמה שנים, היהודי הזה, היה רבי נחום מצ'רנוביל. רבי נחום מצ'רנוביל, יום אחד, היה שם כמה אנשים רעים, רשעים, העלילו עליו, עליו עלילה. לשלטונות, סחרו על ידי שקר, והעלילו עליו איזה עלילה, עשו לו משפט. אמרו, חייב, חייב, חייב מיטה. צריך להוציא אותו, להרוג אותו, להוציא אותו להורג. אז זה מהר, מה עושים? ניגשו, ניסו לשחד שם את המערכת, דיברו עם אנשים, כל מיני אנשים שמכירים, בממשל והכול, שום דבר, אף אחד לא מוכן לשמוע. מה פתאום עשה דבר כזה חמור? אין ויתורים. חייב לצאת להורג. אז הם שלחו ללובלין, הם שלחו שם שיש שר משפטים, הוא נמצא בלובלין, והוא יכול לחתום על החנינה, רק הוא יכול לחתום. שלחו משלחת ללובלין, התכנסו, יושבו עם הרב שם, טוב, יושבים שם, ואלה, רבנו, מה עושים עכשיו? איך מצילים את הרבי נחמו מצ'רנוביל? מנסים לראות מי מכיר, מי יכול מכיר, את השר שר משפטים, מי יכול, יש לו איזה שיחה איתו, אף אחד. והאם יקפל את הוועדה הזאת, אז אחד לא אומר, רגע, יש את המתווך הזה, הוא יש לו קשר איתו, אבל מי ידבר איתו המדווח הזה? אמר להם, מה זה מי ידבר איתו? אתם עכשיו הולכים. זה לא עכשיו, יש פה עכשיו איזה חסידות עכשיו, לדבר איתו או לא לדבר איתו. זה פיקוח נפש עכשיו, מהר. אומר, שלח שם כמה שליחים, אמרתי, שמע, אני לא יכול לדבר איתו עכשיו, יש היום איזה נשף שהוא עושה, השר המשפטים הזה, ואי אפשר לדבר לא איתו עכשיו. הרב שמע את זה, הוא מהר רץ אליו, אמר, תקשיב, אין פה נשף, לא נשף, זה פה עכשיו, זה פיקוח נפש. מחר הם רוצים להוציא אותו להורג, את רבי נחום מצ'רנוביל. אמר, טוב, אני אלך, אני יודע שאני עכשיו מסתכן, לא, מה עושים שם הגויים? מתחילים לשתות, אני אחכה עד שהבית יתרוקן, ואז אני אדבר איתו. אומר, הוא ניגש לשם, חיכה בחוץ, שומע אותם שרים, קופצים, שותים, צועקים. הוא מחכה בחוץ שם, כמה זמן, עד שראה שככה נרגעו העניינים. הוא בא להיכנס, השומרים אומרים אתה לא נכנס. אי אפשר להיכנס עכשיו. הוא לא במצב לדבר עם אנשים. אמר יש ממש הוא דחוף, ממש פיקוח נפש, דחפו אותו החוצה. בא עוד פעם, אמרו, טוב, אתה רוצה להיכנס? לראות שאני לא יכול לעשות כלום? ייכנס חמש דקות. הוא אומר, הוא נכנס, רואה, הוא זרוק על הספה, שיכור, הוא מזיז אותו ככה עם היד, מזיז אותו, זה, כלום. עד שהוא פותח את העיניים, אמר מה אתה רוצה? מה, איך הגעת לפה אתה? אמר, אני חייב, אמרו, תקשיב, זה פיקוח נפש. אמר, יש יהודי בצ'רנוביל, יהודי צדיק, שהעלינו עליו עלילה. ואני חייב את החת שר כדי לבטל את הגזרה הזאת. אמר לו, לא, איך אני יכול עכשיו, הסופר לא נמצא פה, איך אני יכול עכשיו ל... לכתוב? אני לא יכול לכתוב. אמר לו, לא, זה לא בעיה. אמר, הוא הביא איתו טופס מעורר הדין, העתיק אותו שם בשולחן שלו, אמר לו, לא, אתה רק תחתום כאן. הוא ככה חצי שיכור, חתם לו את החתימה שלו, מהר לקח את הסוס והתחיל לרכוב ככה במהירות. אמר, הוא הגיע, שלח, שלחו שליח, הגיע לצ'רנוביל, כמה דקות לפני שמוציאים אותו להורג. אז הוא אומר, המתווך הזה, נכון, הוא כל החיים שלו הוא עשה קצת בלגן, אבל הוא עשה מצווה אחת, שהנה, היא הצילה את רחב נחום בצ'רנוביל. הוא אומר, כשהוא נפטר, אני ראיתי משמיים יורדים רבי נחום בצ'רנוביל, ועוד צדיקים אחרים, ללוות אותו. אז אם הם באים, אני לא אבוא, אמר להם. הם הגיעו משמיים, רבי נחום בצ'רנוביל, הגיעו כולם, אני לא אבוא עכשיו גם כן. זאת אומרת, מצווה שיהודי עושה. היה בזמן השואה, לפני השואה, במלחמת העולם, <coughs> היה שם, היה רעב גדול. והיה איזה, אומר, אז לא רק אוכל לא היה. אם אדם רוצה להשיג איזה נעליים, לקנות נעליים או איזה חולצה חדשה, היה לוקח חודשים או לפעמים שנים. נעליים מקרועות, אתה שם טלאי. נקרע עוד טיפה, אתה שם מדביק עוד איזה משהו. אתה יודע, נהיה כבר כמו... כבר ארבע נעליים, כולם מדבקות. אז אומר, אז היה שם איזה אבא אחד, רצה לדרבן את הילדים שלו, אמר להם, בואו תראו, אם אתם עכשיו לומדים את המסכת ככה על בוריה, אני קונה לכם, לך נעליים, לך חולצה. אומר, שני הילדים האלה ישבו, התחילו לחזור על המסכת, עד שידעו אותה ככה כמו שצריך, אמרו לו, אבא, אנחנו מוכנים. בואו נעשה לנו מבחן. מוכנים. טוב, שאל אותם שאלות, ראה שבאמת שניהם כמו שצריך. אז הוא היה לו בן שלו, קראו לו יעקב, הבטיח לו נעליים, הלך קנה לו נעליים, נעליים חדשות, מבריקות, ככה, איפה לא ראה דבר כזה מימיו. איך שהוא יוצא עם הנעליים, פעם ראשונה שהוא נועל אותם, הוא רואה אחד חבר שלו מהכיתה, קראו לו יוסלה, עם אימא שלו. אימא שלו אלמנה, האבא שלו נפטר. כמה שנים לפני כן, עניים רודים עכשיו הוא הולך ומסתכל, רואה את החבר שלו מהכיתה עם נעליים חדשות. הוא אומר לאמא שלו, אמא, אני גם רוצה נעליים כאלה, כמו של יעקב. אומרת לו, בעזרת השם, אני מקווה שעד פסח אני אקנה לך. עכשיו איזה פסח, איזה... לחם בבית אין להם. לקנות נעליים? אבל מה היא תעשה? תגיד לה, אין לי כסף. תגיד לו, אין לי כסף. אז היעקב הזה שומע את זה. אמר לו, איזה מידה אתה עושה? הוא אמר לו, אני מידה 38. אמר לו, גם אני. אתה רוצה את הנעליים שלי? אמר לו, מה, אתה צוחק עליי? אמר לו, לא. בתנאי שתביא לי את שלך. תביא לי את שלך, אני אביא לך את שלי. אמר לו, מה באמת? אמר לו, כן, בוא קח, הוריד את הנעליים, נתן לו את הנעליים, לקח את הנעליים הישנות שלו, חוזר הביתה. אבא שלו אומר לו, מה זה? איפה הנעליים שלך הישנות, החדשות? איפה הנעליים? אמר, אמר לו, התחיל לספר לו כל מיני סיפורים. אמר לא אמר לו, דחה אותו. עוד פעם, לא תקשיב איפה נעליים, נעליים חדשות. אתה יודע כמה כסף זה עולה? עוד פעם, סיפר לו איזה משהו, עד שאבא לא שלו ירד ממנו. טוב, אחרי כמה שבועות, האימא שלו, של יוסלה הזה, נפטרה. עכשיו מסכן נשאר לבד, יתום, בלי אבא, בלי אימא, אין לו אף אחד. אז הוא, ניגש לאבא שלו, זה יעקב הזה, אמר לו, אבא, תראה, זה יוסלה הזה, החבר שלי מהכיתה. נשאר עכשיו לבד, בלי אבא, בלי אמא, בוא ניקח אותו אלינו הביתה. אמר לו, איפה נשים אותו בדיוק? אנחנו, יש לנו דירת חדר. דירת חדר, אנחנו כמה ילדים, איך אפשר? אין מקום. אם היה מקום בשמחה, אבל אין מקום. טוב, אומר, הגיע, הלך ללימודים, שעה ארבע, שעה חמש מגיע, הוא מחכה לבן שלו, לא מוצא אותו, לא חוזר הביתה. הלך, מחפש אותו בבית ספר, בית ספר סגור. התחיל לחפש, נכנס לבית כנסת, הוא רואה את היוסלה הזה ביושב, והבן שלו לידו. הוא אומר לו, מה אתה עושה? למה אתה לא בא הביתה? הוא אומר, לו, לא, היום אני נשאר לישון פה עם uh, יוסלה. אין, אין, אין לו מסכן אף אחד, אין לו איפה לישון. הוא מפחד לישון לבד, אני יושן איתו. אז האבא רעש, שאין לו ברירה. אמר אותו, בוא תביא אותו אלינו. נמצא לו שם בחדר, בדירת חדר שלנו, איזה פינה, נכניס שם איזה מזרור, איזה משהו, נכניס אותו. הוא אומר, באמת? לקח אותו לשם אליהם, אחרי כמה חודשים פרצה השואה. מה פרצה השואה? הוא בניסי ניסים ניצל, הוא לא יודע מה נסגר עם היוסלה הזה, ניצל מהשואה, לא ניצל, הוא עלה לארץ. הקים משפחה, ילדים, הכל, ברוך השם. הבנות שלו הגיעו כבר לפרקם, רוצות להתחתן. צריכות להתחתן, תשכ"ז, אז הוא עולה לירושלים, לכותל המערבי. הוא עולה לכותל, הוא רואה איזה מישהו מסתכל עליו. אז הוא מתפלל, מישהו ככה מסתכל מהצד. אז הוא מסתובב, הוא אמר, צריך משהו, עזרה? הוא אומר לו, תגיד לי, אתה לא, לא, קורא, לא קוראים לך יעקב, בעיירה פלונית? הוא אמר לו, כן, מאיפה אתה מכיר אותי? הוא אמר, אתה לא מזהה אותי? אמר מי אתה? עברו כבר, איפה? עשרות שנים. אמר לו, אני יוסלה, אתה לא זוכר? חבר שלך. הוא אמר, התחבקו, מה אתה עושה פה? הוא אומר, באתי להתפלל. הבנות שלי צריכות להתחתן, נתפלל הוא יושיע אותי מתעכבות כי אין לי כסף. אמר לו, קודם כל הוא הוציא צ'ק, נתן לו 20 אלף דולר, אמר לו, זה על הנעליים שהבאת לי. עכשיו, אמר לו, כל הבנות שלך, כל מה שאתה צריך, עד שאתה תמות, הכל עליי. אמר לו, אני ברור השם ארצות הברית, עשיר כמו קורח. אמר לו, אני, כל מה שעשית לי, מה שהצלת את החיים שלי, לא אשכח לך את זה לעולם. לא את הנעליים שהבאת לי, ולא זה שאירחת אותי בבית שלך. לא אשכח, לך, לא אשכח לך את זה אף פעם. אמר לו, אתה מהיום יכול להיות רגוע. כלכלית, תהיה תה רגוע. מהיום, אני זן, מפרנס אותך הכול. זאת אומרת, זה מעשה קטן שיהודי עושה. אתה עושה איזה מעשה, אתה לא יודע אחרי כמה שנים הקדוש ברוך הוא משלם לך בעולם הזה. היה יהודי בווילנה, היה סוחר גדול. היה קונה כל הזמן פשטן. <coughs> הוא נוסע... היה איזה גוי פולני שהיה מוכר לו, קונים לו את כל הפשתן לכל השנה. עכשיו, מה הבעיה אצל הפולני הזה? הוא אומרת, תלוי איך אתה מוצא אותו. הוא אומר, יום אחד הוא עצבני. יום אחד עצבני מאוד, יום אחד יותר עצבני. שאלה כמה. איך הוא קם בבוקר? הוא היה לא נוח בעסקים, אבל אין ברירה. הוא אומר, כל הזה זה... הכל אצלו. אז הוא רוצה לנסוע אליו, לסגור את העסקה. הוא היה טרוד, הוא היה אומר, תראה, עכשיו אני הולך אליו עכשיו, השאלה עוד פעם. איך הוא יתנהג, איך זה, כמה הוא ייתן. עכשיו אם הוא עצבני, דופק לך איזה מחיר. ותשלומים עושה בעיות. אומר, הוא הולך ככה בעיר, הולך, חוזר, מתחיל לחשוב מה אני אגיד לו, איך אני אעשה איתו. אומר, איזה עני אחד. אז העני הזה, אומר, תגיד לי, אתה יכול לעזור לי לתת צדקה, תרומה? אז הוא ככה התחיל לדבר איתו, אמר, תגיד לי, למה אתה צריך את הכסף? אמר לו, לחם, לחם לאכול. אמר לו, אתה רוצה לקנות לחם? אמר לו, כן. אמר לו, אם אני אביא לך, מה תיתן לי אתה? הוא ככה צוח אמר לו, לא אני אתן לך ברכה, אני אברך אותך. אמר לו, לא יאללה. כמה עולה לחם הכי יקר? 20 שקל? מה אתה רוצה, חיטה מלאה? זה כוסמין, מה אתה רוצה? איזה לחם אתה רוצה? קח לחם הכי הכי יקר, תקנה לך. הוא אומר, בירך אותו. טוב, הוא הולך לפגישה, פתאום הוא רואה, הגוי הזה פתאום נהיה חברותי כזה, זורם איתו ככה מהר. כמה זה הסכום? זה דיבר איתו סכום נורמלי. תפרוס לך את זה. הוא אומר, פתאום הכל ככה זרם יפה. הוא אומר, בחיים הוא לא היה ככה, תמיד אתה בא אליו, תמיד הוא עצבני, תמיד עם הכסף הוא עושה בעיות. פתאום הכל זרם, צ'יק צ'אק, כל התנאים הכי טובים, התשלומים הכי טובים. עכשיו הוא חוזר הביתה, אומר, איך זה יכול להיות? אני מכיר את האגוי הזה כבר עשרים שנה. בדרך כלל אדם שמתבגר, הוא לא נהיה יותר רגוע. הוא פתאום נהיה עכשיו בצורה כזאת, הכל רגוע, ותשלומים, אני אסתדר איתך, תביא חלק עכשיו, חלק אחרי שתמכור. אמר, אולי זו הברכה של העני הזה, אולי היא עזרה. זה השינוי היח אמר נראה, אומר לך, אחרי כמה זמן היה לו עוד איזה עסקה, חיפש את העני הזה ליד השתיבל עכשיו, מחפש אותו, מוצא אותו. אמר לו בוא תן לי ברכה. קח כסף, תן לי ברכה. נתן לו ברכה, עוד פעם הולך, הכל זורם יפה. התחיל, זה נהיה הקמיע שלו העני הזה. כל פעם לפני העסקה, הוא מחפש את העני, מקבל ממנו ברכה, נגמר הסיפור. נהיה אחד העשירים הגדולים. כל העסקה שהוא עושה מצליח. יום אחד יושב ככה עם הכל, החבר'ה שלו, העשירים, ישבו ביחד, העשירון העליון. ואז הוא תגיד, זה לא היית ככה. אתה עד לא מזמן, שנתיים-שלוש, היית כאילו בקושי ככה סוחב. לא מהעשירים. איך נהיית כזה פתאום? זמן כזה קצר, כזה עשיר. אמר להם אספר לכם, אני לכם את האמת. אתם מכירים את העני הזה ליד השתיבל, אחרי שאחד מסתובב שם כל הזמן? אמרו לו, כן. כל פעם שאני לכם, מקבל ברכה, הכל מצליח. פתאום נהיה... העני הזה נהיה עכשיו קובל גדול נהיה, כולם הלכו לחפש אותו, רוצים ברכות. זאת זה הגיע עד הבעל שם טוב. הבעל שם טוב שמע שיש עני אחד שמשהו ברך מתקיים. אז הוא אומר התלמידים שלו, תעשו לי טובה, תביאו את העני הזה, אני רוצה לדבר איתו. רוצה לראות אותו, שזה לא איזה אחד מהצד השלישי, מהעולם השלישי. אז הוא, הביאו אותו אליו, שמח, הבעל שם טוב רוצה אותי, אני מעני, יהודי פשוט. אמר, תגיד לי, מה המעשים שלך? אמר לו, מה אני? חיית פשוט, אני כלום. עני, מסתובב, חזר לפתחים אמר לו, לא, תגיד לי מה המעשים שלך אמר לו, אמרתי לך, רב, אני עני אמר, תספר לי מה אתה עושה, אמר מה, מה אמר לו, תראה, יום אחד היינו אני וחבר שלי שני חייטים עכשיו אומר, חייט מה מרוויח? אומר, גם ככה, בעיר שלנו, בכפר שלנו שם כולם עניים אמר, זה מגיע נקרא לו איזה קרע קטן בחוצה, תתפור לו שלושה שקלים ואחד נקרא לו המכפלת אומר, כמה אתה כבר מרוויח? הוא אומר, הם בעצמם עניים, המכלסיים שם כבר מרופטים, כמה תיקח לו? אומר, היינו שנינו עניים מודים. אז בו, יום אחד אמרתי אמר, לו, תקשיב, זה לא עסק. החייתות האלה, החייתות הזה, לא, לא מתפלסים. בוא נעשה קצת שנורר, נסתובב, נאסוף כסף קצת, אין ברירה, אין אוכל. הוא אומר, התחלנו ללכת לאיזו עיירה אחת, נכנסים לפונדק, נכנסנו לפונדק, אני רואה את בעל הפונדק, הפנים שלו ככה ככה עצובות, כזה מדוכא. אמרתי לו, מה קרה? מה יש לך? למה אתה נראה ככה? מה... אמר לו, תעזוב, מה אתם יכולים לעזור לי? זה בעיות פנימיות. מה תספר, מה? דאגה בלוי, אישי שיחנה, תספר, אולי אני יכול לעזור לך. אמר לו, הפונדק הזה ש... שהוא סוחר אותו, איזה אחד, פריץ, יש לו אחוזה שם, הוא חתן את הבת שלו בעוד כמה שבועות, והוא פנה אליי שאני אמצא לו חייט. חייט ברמה, חייטים ברמה. אומר, הבאתי לו לא כבר איזה 13 חייטים, כל אחד הוא לא רוצה. זה לא, וזה לא, וזה לא, וזה לא. לא רוצה. עכשיו הוא ניגש עד שבוע שעבר, אמר, תקשיב, אם אתה לא מוצא לי חייט, אני לך מקום אחר. אני מעיף אותך מהעיר לגמרי, אתה לא נשאר פה בכלל. אז אני צריך לחפש עכשיו, אני לא מוצא כבר, ואתה מבין את המצב. אם לא, אני צריך לעוף מהעיר כאן. זאת אומרת, אמר, תשמע, אני וחבר שלי חייטים. אולי תיקח אותנו אליו, אנחנו נתפור, אולי ימצא חן בעיניו. אמר, תעשה לי טובה. לקחתי לו את החי הרמה הכי גבוהה, כל אחד מוצא איזה משהו. מה אתם שניכם שני העניים, אתם אתם יכולים לעזור? אמר לו, מה אכפת לך? מה יש לך להפסיד? הוא לא אומר, לקח אותם לשם, נתנו, לה, נתנו להם כל אחד חולצה לתפור, תפרו חולצה, ההוא אה השתגע. איזה יופי, איזה תפירה, לא רואים כלום, החוט, הכל, כל התפירה כמו שצריך. אמר לו, בוא, בוא, תתחילו לעבוד. הוא הביא להם בדים, כמות של בדים, הוא אומר, עבדנו שם יום ולילה. איזה שלושה שבועות, רק עובדים יום ולילה, לא נושמים, לא כלום. אומר, סיימנו, נתן לנו כל אחד 300 רובל. טוב, ברוך השם, סכום יפה. ואנחנו באים ללכת, אנחנו שומעים שבתוך הבור שם, אצל הפריץ הזה, יש איזה יהודי אחד, הוא לא, לא מהעיירה של הפונדק הזה, בעל הפונדק, עיירה סמוכה. הוא גם בעל פונדק, הוא לא שילם לו את השכירות, שם אותו בבור. עכשיו שם... זה לא כמו בתי כלא פה, הוא שם אותו בבור, זה או שאתה מת בבור, או שאתה משלם את הכסף. אז הוא אמר, תשמע, היהודי עכשיו נמצא עכשיו איזה פדיון שבויים, הוא ניגש לבעל הפונדק, לפריץ הזה, אמר לו, כמה החוב שלו? אמר לו, 300 רובל. אמרתי, תקשיב, אנחנו מוכנים אולי לשלם. כמה אתה עושה הנחה? אמר לו, אין הנחה. הנחה אני יכול לעשות עם א, א' אולי, לא הנחה, אין הנחות. 300 רובל, או שתשאירו אותו פה שימות, לא אכפת לי. שתי, שתי אפשרויות, או 300, או ימות בבור. גם 299, אני לא משחרר אותו. הוא ראה עם מי לדבר, אז הוא ניגש לחבר שלו, אמר לחבר שלו, תשמע, שנינו ברוך השם הרווחנו כל אחד 300 רובל, בואו כל אחד ייתן 150-150, נשחרר את היהודי. פדיון שבויים, נציל יהודי. אמר לו, תקשיב, אם הכל טוב ויפה, אבל יש לי משפחה בבית, יש לי ילדים, מה, אני באתי לפה עכשיו uh, לטיול שנתי? באתי להתפרנס, איך אני? מצטער, אני לא יכול. אני לא, לא, לא יכול לעשות דבר כזה. אמרו, טוב, אתה לא יכול, אני אעשה. אמרו, הוא לקח את כל השלוש מאות רובל שהיה לו, ופדה את היהודי הזה, שחרר אותו. כלומר, בעל, הפונד... בעל האחוזה, הפריץ הזה, כמה שהוא היה רשע, הוא ואשתו אמרו, תגיד לי, איך אתה עושה מעשה כזה? מה, כל מה שאהבת, אתה עני בעצמך. אמר לו, מה אתה עושה, שאני אשאיר יהודי ככה שימות, ירכב בקבר? בכלא הזה? ייקבר פה? אז אמרו, טוב. הם כל כך התפעלו, אמרו לו, טוב, שחררו אותו, מה... שחררו אותו מהבור. אמרו, עכשיו תיקח שנה, בגלל שיהודי הזה ככה שימח אותנו בהתנהגות שלו, קח שנה, ככה חינם, שכירות. הוא אומר, אני חזרתי הביתה, חבר שלי היה לו כסף, 300 רובל, התחיל להסתחרר, נהיה עשיר. לאט-לאט התגלגל עם ה-300 רובל, נהיה עשיר. אמר לו, אני הייתי עני, נשארתי עני. חזר על הפתחים, אין לי כסף, מסתובב כל היום. הוא אמר לו, אבל מה קרה? הוא מתחיל לבוא אל האנשים, רוצים ברכה. הוא אמר, לא היה לי כסף. מה אכפת, אני בירכתי אותם, נתנו לי כסף. עוד אחד בא, בירכתי אותו, נתן לי כסף. אז הוא אומר לו, בעל שם טוב, הרב, אם עשיתי משהו לא בסדר, תביא לי תיקון. אני מצטער, לא עשיתי את זה כאילו, זה מה שבירכתי אותם. זה לא בבא, רציתי אוכל. אמר לו, בעל שם טוב, תקשיב טוב. אמר לו, ברגע שאתה נתת את כל השלוש מאות רובל בשביל יהודי אחר, בשמיים הכריזו לך, כל ברכה שאתה תברך תתקיים. מה אתה חושב, זה סתם אתה עכשיו איזה בבא? זה לא בבא. אמר לו, אתה, כל מה שאתה עכשיו מברך, מוציא עם שלך, הכל מתקיים. לעשות מסירות נפש. ככה בשביל יהודי אחר, שאתה אפילו לא מכיר אותו בכלל. אתה בא, עובד כמה שבועות, ולוקח, לוקח את כל הכסף שלך, שמחכים לך בבית, אין לך כסף, זה לא איזה אדם עשיר, שעכשיו במקום שיש לו 8 מיליון, יהיה לו פחות 300 רובל. אין לך, אתה צריך את זה בשבילך, לאוכל. צריך את זה בשבילך, דברים שלך, ואתה בא, מוותר בשביל יהודי אח הכריזו עליך בשמיים, מה שאתה תוציא מהפה שלך, קדוש, זה לא סתם בחינם. כתוב, עשרה דורות מנוח ועד אברהם. לא כתוב אברהם אבינו, כתוב עד אברהם. אחרי זה כתוב עשרה ניסיונות, נתנסה אברהם אבינו ועמד בכולם. מה קרה עכשיו כתוב אברהם אבינו? זאת אומרת, לפני שאדם נתנסה בניסיונות, לפני שאברהם נתנסה בניסיונות, הוא נקרא אברהם. מתי הוא נקרא אברהם אבינו? רק אחרי שהוא עמד בניסיונות, הוא אומר, אחרי יהודי, אחרי שהוא עמד בניסיונות, רק אז אתה נקרא אברהם אבינו, זה החותם. אומר שהיהודה בן תימא אומר, ואז כנמר, וקל כנשר, ורץ כצבי, אומר, מה זה קל כנשר? הנשר הוא לא כל כך קל, הנשר שוקל תשע קילו. כלומר, יש ציפורים, שוקלות שמונה גרם, שתים עשרה גרם, יש ציפור צופית קוראים לה, שוקלת שמונה גרם. אז למה אתה אומר, ועזקה קל כנשר? תגיד, קל כצופית, למה כנשר? נשר? אבל הוא אומר, מה ההבדל בין הצופית לבין הנשר? הוא אומר, יש הבדל גדול. הצופית הזאת, היא שוקלת אמנם 8 גרם, אבל היא יכולה לעוף עד גובה של 6 מטר, זהו. יותר מזה, נגמר לה הדלק. אבל, הוא אומר, תיקח נשר, הוא הוא כבד, 9 קילו הוא שוקל, יש לו כנפיים גדולות, 3 מטר כנפיים, אבל הוא יכול לעלות לקילומטר וחצי. אומר רבי ברוך מבייז'יבוז' אומר כמה שאדם מרגיש יותר כובד עליו אתה יכול להיות יותר גבוה כמה שאתה מרגיש יותר כובד יש לך מרגיש יותר ניסיונות, יותר קשיים יותר, יותר מסע עליך, קשה כמה שאתה מרגיש יותר קשה אתה יכול לעלות יותר גבוה אומר הנה הנשר מרגיש קושי תשע, תשע קילו, תשע קילו. ו אבל מה הוא יכול לעלות למעלה היה רבי בן ציון פלמן פעם זה לא כמו היום היום יש קופות, גמחים פעם מה זה, אם מישהו לא מכיר אותך, אתה אף אחד לא יסתובב בשבילך. זאת אומרת, היה שני בחורי ישיבה שצריכים להתחתן. אז הם, איך שהוא שמע, הרב בן ציון פלמן שמע שהם רוצים, צריכים להתחתן, הוא הכיר אותם גם, אז הוא החליט שהוא עוזר להם, אין להם אפשרות כלכלית, עושה הכנסת כלה. אז הוא היה מוסר, הסתובב בבני ברק, לאסוף להם כסף, היה לו שתי שקיות, חתן א', ראובן ושמעון. היה מוסר שיעורים בתל אביב, אחרי השיעור אמר להם, חבר'ה, יש לי שני חתנים, שני הכנסות קלה, צריך עזרה. היה שם שני שקיות, אחד דראובן, אחד דשמעון. אומר, היו שמים כסף ככה, כולם, בבית היו לו שני מגירות שלא התבלבל. אז הוא, ככה, שבוע וחצי לפני החתונה של אחד מהם, הוא מוציא את השקית, סופר את הכסף, רואה, שקית אחת, עשרת אלפים שקל. מסתכל על השקית השנייה, אלפיים שקל. אמרתי, תראה מה זה, שמתי תמיד ביחד, אחד אומר משמיים, שמו לו עשר אלף, אחד אלפיים שקל. אמרתי, מסכן, זה של אלפיים שקל, לא נעים. מה, אלפיים שקל רק אה, חתונה? אז הוא בא, עשה, לקח את השקית של האלפיים, החתן השני, שמעון, ואמר, אני אעשה עוד סיבוב. אז הוא היה עוד פעם לשיעורים, עוד פעם זה, אמר חבר'ה, הכנסת כלה, מי שיכול לעזור, אסף עוד אלפיים שקל. אמר לי אשתו, תשמעי, זה לא נעים. רק, אני מבין רק ארבעת אלפים שקל, חתן, השני עשר. אמרו אותו, מה אפשר לעשות עוד? אמר לו, אולי ניתן חצי מהמשכורת שלנו, ניתן לו מתנה. אמר לו, מה, מה ניתן לו מתנה? זה מהאוכל של הילדים שלנו. אנחנו לא אתה לא מרוויח עכשיו איזה סכום אגדי. זה חצי משכורת, זה... זה מהאוכל של הילדים אתה מוריד עכשיו. אמר לה, על פי כן, מקרה, מקרה כזה זה חריג, החודש נצטמצם. אמר, טוב, מה שאתה אומר, בסדר. נתן לו אלפיים שקל מהמשכורת שלו, ששת אלפים שקל. טוב, נתן להם את השקיות, ונתן חתן הראשון, נתן לו את השקית אלפים שקל, חתן השני, ששת אלפים שקל. שני החבר'ה הם מאותה ישיבה. ההוא אומר, אובן הוא ישיבה, תגיד לי, כמה הביא לך רב? אומר לו עשר. הוא אמר, הוא הביא רק שש. תראה מה זה, הוא, אומר, הוא לוקח אחוזים. כמה לקח? 40% אחוז לקח? מה זה? מה אתה לוקח בני טיפה? 40% אחוז לקח לי? אמר, התחיל לדבר, במקום שיגיד תודה רבה, בן אדם בא, הסתובב. כמה ביטל תורה בשבילך? הסתובב. הוציא מהכיס שלו, הוא לא ידע שהוא הוציא מהכיס שלו. אבל בן אדם בא, אסף בשבילך, הוא לא חייב לך כלום בכלל. לא ביקשת גם, הוא מעצמו עשה את זה. במקום שתגיד תודה רבה ותשתוק, אמר, הוא התחיל לדבר. אמר, למשפחה שלו, אתם יודעים, זה הרב בן ציון הזה, אל תסמכו עליו את הוא לוקח יותר אמר לי לשמוע, התחיל לדבר, הרב שמע את זה, אמר, כאב לו, אמר, תראה מה זה, לא מתבייש. כי אני בא, מסתובב, ואני הולך והכול, אבל בסדר, משמיים. אשתו שמעה את זה, היא באה לעמונה, תגיד לי, מה, זה הוא לא מתבייש? מה זה? כמה הסתובבת בשבילו? הלכת לתל אביב, לבני ברק. עשית עוד סיבוב בשבילו, משכורת אתה, וככה הוא מדבר, מה, אין לו בושה? אמר הרב, תשמעי לך, תימדי כלל. שיהודי מקיים מצווה לשם שמיים. הוא אומר, אל תחפש שיזרקו עליך סוכריות אחרי זה. תשכח מזה. אולי אבנים יזרקו עליך. הוא אומר, למה? מה, הקדוש ברוך הוא מנסה אותך. איך אתה תגיב עכשיו? עשית מצווה, ועכשיו מה קיבלת? קיבלת סטירה עכשיו. אם אתה עושה שם, שם שמיים, בסדר, תזרום, לא קרה שום דבר. אבל אם אתה עכשיו עושה בלאגה, עצמא, זה לא היה שם שמיים כל כך. אז הוא אמר לה, הקדוש ברוך הוא מנסה את האדם אחרי המצווה. איך תגיב? אמר לה, תעזבי. לא משנה. שיגיד מה הוא רוצה, זה לא מש זה אומר הניסיונות של האדם. האדם יש לו ניסיונות כל החיים, בכל רגע. היה איזה רב בתל אביב, ויש לו בית כנסת ליד הקריה. מה שם, פתחו שם, יש שם איזה, כמו, חנו, כל מיני חנויות שם לדירות, אנשים באים שם, נהיה מרכז שם. אז הוא אומר, שבת אחת, הוא אומר, יש לו הנהגה. הוא, כל מי שעובר לידו, רואה אותו בשבת, אומר לו, שבת שלום. הוא היהודי, שלום עליכם. כל הזמן, שבת שלום. אומר, לפעמים עונים לך שבת שלום, לפעמים לא עונים, לפעמים צועקים עליך גם. יש כל מיני יצורים, אין מה לעשות. הוא אומר שבת אחת, הוא אומר, אנחנו יוצאים מהבית הכנסת בבוקר, שחרי שחרית, והיה שם איזו קבוצה כזאת של מטיילים, היה מדריך כזה, ג'ינג'י כזה, עם איזו רעמה כזאת, והוא ניגש לרב, אומר לרב, אפשר להצטלם איתך? ומוציא את הטלפון. הוא רוצה ככה לצלם אותו בשבת. עזוב לו שבת שלום יהודי, אכלת חמין, אתה רוצה חמין, לבוא לאבטה לאכול חמין? תבוא. ההוא לא הבין מה זה, אמר לו מה חמין? אז החבר'ה אמרו לו שם, נו מה אכפת לך, לך לרב תאכל חמין. אמרו, תשמע, אשתי מכינה חמין שאתה לא טענת בחיים שלך, תבוא אליי עכשיו לאכול חמין. ההוא התחיל, זה, לא, לא התכונן, חשב שיש שם איזה יצעק עליו. אמר לו, בוא, תבוא אליי, אתם מוזמנים, בוא אליי לאכול חמין עכשיו. הוא לקח את הדברים שלו, עף משם. הוא אומר אחרי חצי שנה, חודש אלול, הוא הולך לכותל הרב הזה. הוא הולך לכותל. הוא רואה איזה מישהו מסתכל עליו, מישהו ככה עם כיפה גדולה ועוד ג'ינג'יות כאלה, מסתכל עליו. אז הוא אומר לו, מה צריך משהו? אפשר לעזור לך? אז הוא אומר לו, מה, הרב זוכר אותי? אני זוכר אותך, לא מכיר אותך, אמר לו. אמר לו, תנסה להיזכר בתל אביב, בשבת. אמר לו, לא כל כך... אמר לו, תיזכר, באתי מהטלפון. אמר לו, אה, נו, קראו לך טל, לא? אמר לו, כן. אמר לו, מה קשור, איך הגעת לכיפה וזה? באת לצלם אותי בשבת, אחי, גל, לפני חצי שנה. כבר פאות, ואמר לו, תקשיב. אמר לו, אנחנו באנו ל... לה... הוא מדריך, מדריך אה, סיורים. זאת אומרת, הייתה איזו קבוצה, חבר'ה צעירים, ולקחתם את תל אביב, סיבוב שם בתל אביב, כל מיני זה, די השתעממו שם. אז הם חיכו כולם לסוף. בסוף אמרתי להם, בסוף, היה יום חם, יש גלידה איטלקית שם, נעצור שם, נקנה לכם גלידה. ובדיוק אנחנו באים לכיוון הגלידה, ואנחנו רואים אתכם יוצאים מהתפילה. אמרתי להם, בואו, תראו, איך מעצבנים רב חרדי? צא לו עם הטלפון בפרצוף בשבת, יותר טוב מזה, השתולל עליך. זה דרך ארץ. אומר, יצאתי לשם, באת, אתה יצאת, באתי לצלם אותך, במקום שתצעק עליי, אתה אמר לי, שבת שלום, אתה רוצה לאכול חמין? אומר, עשית לי אמת, עשית לי בושות, הוצאת אותי אפס. אז מה עשיתי? אומר, אמרתי להם, אמר, אמר, טוב, בואו. ואמרו לו, תצליח לעצבן אותו, נקנה לך גלידה נקנה עלינו. אז הוא הלך, אומר, הלכתי הביתה, אמר, אני יש לי בעיה, אני קיצוני, או לפה או לפה, אין אצלי אמצע. אמר, באתי הביתה, התחלתי להתעצבן. אמר, אתה הצבנת אותי, כי אני הפסדתי עכשיו בהתערבות. אמר, התחלתי לחשוב, אמרתי, תראה מה זה. אבא שלי עזב אותי, אמא שלי בחיים לא חינה לי חמין. כל היום יש לך את הג'אנק פוד הזה, פיצה תאכל, לא מכינה לו לא אוכל, לא מעניין אותה שום דבר. אמרתי, אמא, שלי זרקה אותי לפה, אבא שלי ברח מאז שהייתי קטן בלוס אנג'לס, ואני נשארתי עכשיו פה. הרב בא תגיד, איך זה יכול להיות שהרב הגיב בצורה כזאת? איך יכול להיות שהוא במקום עכשיו לצחוק עליי, מה שכל אחד היה עושה, מאיפה הרוגע הזה? הוא אומר, אמרתי, אני חייב לבדוק את זה. זה לא יכול להיות. הוא אומר, לקחתי את הרגליים שלי, אמר, אני יש לי בעיה, אין אמצע. לקחתי את הרגליים כשנסעתי לירושלים. מוצא שבת, אותו מוצא שבת, נסעתי לירושלים. אמר לו, מאותו שבת אני בירושלים, לא חזרתי לתל אביב. אני נמצא פה, מצאתי פה איזו ישיבה, חיזוק. נמצא פה, אמרתי לך, כל זה בזכותך. המעשה זה שאתה עשית, אמרתי, זה יעזע אותי. כלומר, לפעמים בן אדם עושה איזה מעשה, מעשה קטן, אבל כל מעשה שאדם עושה, אתה לא יודע איפה המעשה הזה מוביל. היה יהודי אחד, שהוא היה ב... אחרי השואה, הוא סיפר שהם היו לוקחים בחורים מהונגריה לרומניה. כל הבחורים שהיו ניצלו מהשואה, היה לוקח אותם. עכשיו הוא סיפר שבאחד המסעות שהם לקחו אליה יהודים, אז היה איזה תפילין אחד שהיה לו מאה זמן שהם היו בשואה, והתפילין הזה שמר עליו כל השואה, הניח תפילין, צריך להחביא אותו. שם את זה ברכבת למעלה, באחד הסיבובים של הרכבת, והוא מתחיל לראות שדברים נופלים מהרכבת, נופלים מהחלון. והוא קולט שהתפילין האלה, עוד שנייה הוא מושיט את היד שלו, התיק שלו נפל גם כן החוצה. אמר, תראה מה זה, שמרתי את התפילין האלה, כל השואה, כל הזה, ועכשיו נפלו לי. אז הוא אומר לחבר שלו, אני חייב לרדת תחנה הבאה לחזור, לקחת את התפילין. אמר, תגיד לי, מה, אתה השתגעת? אמר, איך אני אוותר על זה? אמר, כשהם הגיעו למחנות, אז הוא דבר אחד לא היה מוכן לוותר. אוכל כשר, הוא אומר, היו לוקחים את המנה המרק שהוא קיבל, מחליף את זה עם לחם. אפילו לחם יבש, היה מחליף, ככה הם חיו. הוא אומר, אחרי זה התפילין, מה הם מחביא אותם, תפילין של יד בכיס אחד, ראש בכיס אחד, תפ זאת היה מגיע איזה מסדר, היה מכביא את זה ב, בשלג, מכביא את זה באיזה מקום. הוא בניסי ניסים, הם הצליחו לעבור את, ה, את ה, כל המלחמה עם התפילין האלה. אז הוא מספר שפעם אחת, המלחמה שם, היה הרוסים שם, הגיעו עם הגרמנים, שמו אותם לשים מוקשים, לטנקים של הרוסים. הוא אומר, הרוסים היו נוחמים בגרמנים, ואנחנו הגרמנים שולחים אותנו, ואנחנו באמצע. הגרמנים מחזקים עליהם מאחורה שלא נברח. אנחנו מפחדים מהרוסים שלא יהרגו אותנו. אומר, היינו באמצע. אמר, כל המלחמה הייתה ניסי ניסים. אומר, פעם אחת הצלחנו לברוח. הם היו באיזה מקום, בהרים שם, הצליחו לברוח, הוא ועוד כמה חבר'ה, ליערות. הם התחילו לרדוף אחרים, חיפשו אותם, מצאו שם איזה מחבור שם ביער, הם היו הולכים לכפר שם ליד, מבקשים מהאיכרים שם אוכל. אמר, משמיים נפלו להם כמה איכרים שלא הסגירו אותם, נתנו להם ככה תפוחי אדמה, כמה דברים. אמר אבל הגרמנים לא הפסיקו לחפש אותם. הוא אומר יום אחד, הם נמצאים שם למטה, בבונקר הזה ש... שהם חפרו להם, הם שומעים את הגרמנים, ככה הולכים מעל הזה שלהם. עכשיו יש להם כלבי, כלבי גישוש. הוא אומר, החבר שבדיוק מניח תפילין למטה בבונקר, פתאום אומר איזה כלב אחד, רואים איזה כלב אחד נכנס, בדיוק קלט איפה הבור נכנס, הוא מגיע עד אליו, מסתכל עליו ככה עם ה... הוא היה עומד עם התפילין, הכאב לא נבח. עומר הסתכל עליו, יצא ככה אחורה, ברח. אמרנו, השתבח שמול אדומה, תראה מה זה. בזכות התפילין ניצלנו. הוא אומר, היה לנו ניסי ניסים עם התפילין האלה. הוא אומר, עכשיו, דווקא עכשיו, אחרי שניצלנו, התפילין האלה עכשיו ילכו לאיבוד. אז הוא אומר לחבר שלנו, אני חייב לרדת. חייב לרדת, אומר, התחנה הבאה, התחיל לחזור ברגל כל הדרך בחזרה. מהתחנה ההיא, שעות של הליכה. אומר, אחרי כמה שעות שהוא הלך, אומר, הוא מצא את המזוודה בצד, שלמה, התפילין נמצאים. אמר, הודה לקדוש ברוך הוא. הגיע לתחנה, אומר, הוא מחכה לרכבת. הוא רואה את אחד החברים שלו, אמר לו, תקשיב, אל תיסע לעיר, תעצור כאן, תחזור דרך אחרת. אמר לו, מה קרה? אמר לו, ה... האלה, הרוסים, מחכים, הם עלו עליהם, מחפשים אותם הרבה זמן. כל החבר'ה שהם היו מביאים את היהודים וכל הזה שם, היו עושים פעילות תורנית. מחכים ליד הבית שלך, הם תפסו כמה חברים, מחכים ליד הבית שלך, כל אלה שבאו איתך בנסיעה הראשונה נתפסו. אמר, תראה מה זה, גם הפעם ניצתם בזכות התפילין האלה. בן אדם עושה מצווה. זאת הזה, אחרי זה, נסע לארה״ב, נפצר לפני איזה עשר שנים, מגיל 98. הוא אמר, התפילין האלה, אומר, כל החיים, אומר, הצילו אותו. הוא אומר, זה מה אדם עושה? הוא אומר, הוא עושה איזה מצווה אחת. היה רבי מצאנז, הוא סיפר, רבי מצאנז, שיום אחד הם רצו שהם יגלחו את הז אז היה שם קאפו, היה שם יהודים שהם היו שם רשעים לא פחות מה, מהגויים, היו כאלה. ואז הוא בא, תפס אותו, אמר לו, תקשיב, תוריד את הזקן. הוא אמר לו, בסדר, מחר אני אוריד את זה, עד מחר אני אוריד. אמר לו, אבל תוריד, אם לא תוריד, אוי ואבוי לך. אמר לו, בסדר. הוא אומר, מחרת, יצאו לעבודה, חזר, הוא לא הוריד את הזקן. אומר, הוא בא אליו, אמר לו, אה, לא ראתה את הזקן, נכון? בוא, בוא איתי. הוא אומר, לקח איתו איזה אחד ספר כזה, אמר לו, עכשיו תורידו את הזקן באכזריות אומר הרבי מצוין ספר פרצתי בבכי אמרתי לו, תקשיב, תן לי מה שאתה רוצה, תחליף לי את זה במה שאתה רוצה תן לי מלכות, מה שאתה רוצה תעשה לי, תשאיר לי את הזקן. אמר, פתאום הוא יסתכל עליי אמר, אתה יודע מה? בסדר, תלך, תברח. אומר, לא יודע, פתאום... אומר, התחלתי לרוץ, הוא אמר לי, תעצור מה קרה? אמר לי, בוא רגע. אומר, חזרתי בחזרה, הוא מביא לו דג מלוח כזה גדול אמר לו, קח, תאכל את זה, תחיה עם זה. אומר, כמה ימים ניזונתי מאותו דג. אומר, אדם לפעמים מוסר נפש על דבר מסוים, אפילו אומר בשואה, שכמה שהם היו רשעים והכול, אומר, אתה מוסר נפש על איזה דבר מסוים, הקדוש ברוך הוא עוזר לך דברים מעל הטבע. אומר, מה, זה דבר לא נתפס בשכל, אומר, היו הורגים, טובחים באנשים. פתאום, מה, אתה מוסר נפש? הנה, אתה רואה שמה, פתאום נותן לי גם לאכול, נותן לי. למה? אומר, אתה צריך לעשות כל הדרך שלך במסירות נפש. והרב, הרב מספר, הוא אומר, יש, לפעמים אנשים יש להם בעיה. מה הבעיה? הוא אומר, יש דברים, הם תולים בקדוש ברוך הוא, לפעמים זה בטבע. הוא אומר, לפעמים אדם הולך לניתוח. הוא אומר, הניתוח הצליח, אומרים, ברוך השם, ברוך השם, הניתוח הצליח. כל הכבוד. אומר, הניתוח לא הצליח, הם באים לרופא, מה זה, למה קרה בניתוח ככה? למה זה... אז הוא אומר, הרופאים לפעמים צוחקים על אנשים. הוא אומר, תחליט, לא הבנתי. למה כשזה הצליח... זה ברוך השם, כשזה לא הצליח זה הרופא. הרי כשזה לא הצליח זה גם מה הקדוש ברוך הוא עשה. הכל זה הקדוש ברוך הוא. אבל יש כאלה, לא. כשזה הצליח, ריבונו של עולם... <אח> גם, זה גם משמיים שיפול <אח> לך... לח... <אח> גם, זה גם משמיים. <אח> זה גם משמיים. <אח> אתה עושה את ההשתדלות לפני כן לקחת את הכי טוב. <אח> אתה תמיד עשת השתדלות לקחת את הכי טוב שיש. אחרי זה, מה קרה? הכל משמיים. אחרי שקרה, אתה הרופא עצמך לקחת את הכי טוב שיכול להיות. <אח> למה? החזון היא שומר. רופא גדול יודע קצת, רופא קטן לא יודע כלום. אז תיקח את הרופא הגדול שהוא יודע, יודע קצת. אבל הוא אומר, גם הרופא הזה צריך לדעת שגם אם הוא הצליח, זה לא הוא הצליח, זה מה שנגזר, זה הקדוש ברוך הוא עשה, וגם כשהוא לא הצליח, זה הכל משמיים, זה מה שנגזר על האדם. אז הוא אומר, אנשים אבל תופסים את זה שני הכיוונים. הוא אומר, כשזה הצליח זה הקדוש ברוך לא הוא, זה הרופא. אומר, זה לא טוב. הוא שפעם היה ראש ישיבה אחד, הוא יצא מהישיבה בדיוק הבוקר. אז אחד התלמידים אמר לו, רבנו, אתה רוצה אתה רוצה טרמפ? אמר לו, כן. אומר, איך שהתחילו לנסוע, גשם, מבול. אז אומר לו הבחור לראש ישיבה, הרב, תראה מה זה, זו השגחה פרטית. תראה מה זה. אם לא הייתי לוקח אותך, הרב היה נרטב. בזכות שלקחתי אותך, הרב עכשיו ניצן, לא נרטב. אמר לו, בסדר, שבוע שעבר הלכתי, לא אתה היית, ויצאתי מהישיבה, ובאבצע הדרך היה גשם חזק, ונרטבתי כולי. זאת אומרת, זה גם השגחה פרטית. לא רק שיוצא מה שטוב לך, השגחה פרטית. גם להירטב זה השגחה פרטית. מה שהשם עושה לך, זה הכל השגחה פרטית. בין אם נרטבת, בין, אז היום נגזר עליי לא להירטב, שבוע שבוע נגזר להירטב. הכל זה השגחה פרטית, גם הטוב וגם הלא טוב. רבי חניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זה הכל...